טוב, תפתחו בבקשה אביב 2010, שאלה מספר 2. כן, המורה. יש לנו כאן שילוב גם של דיודת זנר, גם מדבר שרת, גם טרנזיסטור. קוראים לכל המערכת ככלל מייצב מתח. אוקיי? בואו נראה בדיוק מה הולך כאן. באיור לשאלה 2, נתון המעגל החשמלי של מייצב מתח המוזן במתח מיושר V-in שווה 30 וולט. עשו לכם כאן חיים קלים, זה לא באמת ככה. בחיים האמיתיים, המתח V-in, הרי למה אני מכניס מייצב מתח? אני אכניס לו מתח שהוא ככה, הוא זז בצורה גלית, אוקיי? ואני מצפה לקבל ב-V-out מתח ממש ישר. למה זה חשוב? אם אתם תיקחו את המטען של הפלאפון שלכם, אתם תראו שהוא מוציא מתח כזה. המתח לא מיוצר, אבל לא נורא, לסוללות שלכם זה מספיק טוב. הן לא כאלה רגישות, אבל לדיסק קשיח, שזה גם בבית וגם מחשבים ניידים, אסור לתת מתח כזה. זה עלול לדפוק את המערכת. לכן תמיד לכל מחשב יש ספק כוח, גם ללפטופים, מה יש לנו? אין ספק כוח קטנצ'יק מיני שכזה, שהוא דואג להוציא לי מתח מיוצב. מה יש בתוך המייצב מתח? זה בדיוק מה שמראה לנו כאן. עכשיו, פה עשינו חיים קלים. אמרו כאילו זה 30 וולט ולא זז. וזה לא נע, בדרך כלל זה לא עובד ככה. כותבים 30 וולט פלוס מינוס 2 וולט. תלוי, פלוס מינוס 1, תלוי כמה המתח גלי. אוקיי? זה תלוי מאוד בגשר דיודות שהיה לי, וגם תלוי מאוד בפילטרים, הקבל ששמתי מקודם, בכדי שזה יוריד לי את הגליות. טוב, כבר קיבלתי את זה. עכשיו, אומרים לנו, תחום זרם העומס I-out, איפה זה I-out? כאן, בין 0 ל-1 אמפר. עכשיו, זה עוד סיבה שיש לנו כאן את שתי החבילות האלה. יש לי כאן מגבר שרת, יש לי כאן טרנזיסטור. המגבר שרת תכף נראה, הוא יודע לתת לי תחום מתחים מיוצבים. אבי זנר, כתוב לנו בנתון שזה 5.6 וולט. אז אפשר לקבל בנו רק 5.6 וולט. זהו. תכף תראו שבאמצעות המגבר שרת אני יכול להגביר את המתח המדויק, המיוצב, של הדיודת זנר. זה מתח. זרם לא שווה כלום. זרם לא ייתן לי. הזרם המקסימלי שהמגבר שרת יכול לתת 20 מילי אמפר. אני צריך אבל להפעיל את זה עם חצי אמפר. למה 20 מילי אמפר? למה 20 מילי אמפר? ככה. מגבר שרת זה הנתונים שלו. 20 מילי אמפר. אז מה עושים? מביאים את החלק השלישי של הפאזל, טרנזיסטור. שהטרנזיסטור מה בא לעשות? אני מכניס לו 20 מילי אמפר, הוא יוציא לי את זה מוגבר. כמה נגיד הבטא שלי פה? בסדר, 50. עדיין, כפול 51. אני מוכר צריך שמישהו יספק את האנרגיה לכל הדברים האלה. מי זה? הוא. מגבר שרת? לא. ה-VCC, הוא לא צעיר, לא צעירו את זה. ה-VCC של זה, זהו. המתח פריצה של זה, מפה זה יוצא. הזרם ש-IC, אחרי זה IE, מאיפה הוא מגיע? ממנו. כלומר, אני לוקח מחברת החשמל מתח, מתח חילופין, אני מכניס את זה לגשר דיודות, ואני מקבל את הדבר הזה, לאחר מכן אני מכניס את זה לפילטר, אז אני מקבל את הגלי, זה מה שאנחנו קבלים כרגע, את הכחול. אוקיי? אני לוקח את הכחול הזה, זה מה שיש לי כאן בכניסה, הגלי, והוא יפרוץ לי את הדיודת זנר, כוונה דרך זרם מסוים, יפעיל לי את ה-VCC ומינוס, את ה-VCC והאדמה, עושים רק ספק אחד, וידאג לי לתת את הזרם הרלוונטי, ככה שהטרנזיסטור יעבוד. אוקיי? זה לא קסם קסמון, גמרנו, חיברת ועובד. אוקיי? זה בגדול המעגל שנבין מה הולך כאן. עכשיו אז אומרים לנו, זה נע בין 0 ל-1 אמפר. מי נותן את ה-1 אמפר? הוא. נתוני דיודת הזנר VZ 5.6 וולט. מה אנחנו תמיד אוהבים לעשות? לציין את הנתונים. כאן זה 5.6 וולט. אז גם כאן זה יהיה 5.6 וולט. את לא הכי, איי. הוא יהיה את זה בעריכה. לא צריך להוריד שום, נמשיך.
אז יש לנו 5.6 וולט, לא משנה איפה שאני אשים את הזחלן, אשים אותו ב-A, אשים אותו ב-B, אשים אותו באמצע הפוטנציומטר, נקבל 5.6 וולט. מה עוד אומרים לי? IZ 2 מיליאמפר. IZ שווה 2 מיליאמפר, ואומרים לי PZ שווה 500 מיליוואט. אנחנו כבר למדנו שההספק על דיודת זנר זה תמיד המקסימום. לא צריך להגיד לי משהו, הרי מה יגידו לי את המינימום. מינימום אני יכול לחשב בקלות, IZ מינימום כפול VZ. כותבים את ה-PZ מקסימום כשנזהר שלא נשרוף בטעות את הדיודת זנר. אז אנחנו עכשיו נחשב PZ מקסימום. שווה כמה אמרו לי? 500 מילי וואט. זה שווה ל-VZ כפול IZ מקסימום. VZ שווה 5.6, IZ מקסימום שווה 500. תחלצו את זה, כמה זה יוצא לי בבקשה? 0.089. איך עשית? 500 חלקי... תעשה 500 חלקי 5.6, חד יחד. תעשה 500. חלקי 89.285 מילי. מקבלים ש-IZ מקסימום, כמה שווה? 89.28 מילי. מצוין. זה הזרם המקסימום. לא, מכירים ועוד איך. אוקיי? המינימלי שלי הוא 2 מילי, מקסימלי 89. בסדר גמור. אוקיי, זה נתון שאנחנו צריכים לשמור אותו, בינתיים תעתיקו את הלוח, את הנתון הזה כדי מוחק. מה עוד אומרים לנו? VBE שווה 0.7 ובטא שווה 50. אם אנחנו מסרטטים את זה, אז הבטא זה בא לידי ביטוי. אם כאן זה IB, פה יש לי מתח 0.7 וולט, כאן יש לי 50 IB, וכאן זה 51 IB. כן. שימו לב, 51 IB שווה ל-IP, I פוטנציומטר, ועוד I out. בסדר? רואים את זה כבר מעכשיו? כן. בואו נראה סוף סוף מה רוצים מאיתנו. חשב את תחום הערכים של מתח המוצא. רגע, אבי, זה לא ברור שם, זה נראה כמו 52 IB. לא, לא, בצד השני. איפה שהיה 50 IB, זה נראה כמו 52. לא, לא, בצד השני. זה נראה כמו 52. 52. בשביל למצוא את התחום אנחנו צריכים להתייחס לפוטנציומטר. תמיד, תחום, תזכור, תמיד תחום זה שחק עם הנגד. אין משהו אחר. מקסימום ומינימום. תמיד, בדיוק. 0 ו-5. בדיוק, אז אני אזיז אותו פעם אחת לכאן. פעם אחת לכאן, עכשיו בואו תראו מה הולך. בגלל שפה אין זרם, בחוץ הזה אין זרם, אני טוען שכל הנגדים האלה מחוברים בטור. כן. R2, RP ו-R3 כולם בטור. רואים את זה? בסדר? אז עכשיו בואו נשים את הזחלן על נקודה B. אז כאן יש לי 5.6 וולט. עד לכאן מסכימים? רגע, זה 5 קילו או 0? זה כרגע אתה לוקח, אתה מחלק, מה זה פוטנציומטר? אתה מחילקת אותו עכשיו כאילו ל-5 ו-0. בסדר? אתה לא חותך אותו. זה לא רואוסטט. אתה מתבלל לנגד משתנה שמחברים אותו בצורת רואוסטט. ברואוסטט חלק אחד נעלם. פה שני החלקים קיימים. כרגע אם אתה ב-B זה 5 ו-0. אם אני אשים אותו ב-A, 0 ו-5. אם אני אשים אותו נגיד באמצע, 2.5, 2.5. אבל למה אני מתייחס עכשיו? בוא תראי, עכשיו נסרטט. זה כולם מבינים שאני כרגע לוקח את ה-B? בין ה-A ל-B זה 5.6? לא. מכאן לאדמה, יש פה 5.6. עכשיו שיהיה לנו יותר נוח, בוא ניקח לסרטט את זה בצורה אחרת, יותר נורמלית. אוקיי? אני יודע שיש לי כאן את R3, אוקיי? פה יש לי את R2, פה יש לי את RP. ואמרו לי
שכאן הפוטנציאל 5.6 וולט, והגדירו לי, כי תסתכלו בסרטוט שלכם, שהמתח על כל הענף הזה, איך קוראים לו? VR. עכשיו בוא נראה מה הנתונים. R2 ידוע לי, 2.5 קילו. כמה זה RP? 5 קילו? ו-R3 גם 2.5 קילו. איך מוצאים VR? חלוקת זרם נכון. מחלק מתח. אפשר גם זרם, כן? אפשר זרם, 5.6 חלקי 2.5 מוצאים זרם. זרם כפול כל הנגדים, מצאתם VR. אני פחות אוהב את זה, כן? בואו תראו איך אני עושה. אני כותב ש... זה בעצם VZ, אוקיי? אז אני כותב ככה. VZ שווה ל-VR. למעלה אני שם את הנגד שאני רוצה, ולמטה... זה סכום הנגדים. VZ ידוע, 5.6. VOUT לא ידוע. זה משנה איזה נגד אתה לוקח למעלה? בטח, הנגד מכאן לאדמה. בטח, אחרת יצא לך הכל הפוך. זה חשוב מאוד אפילו. אז פה אתה שם 2.5. 2.5 ועוד 5 ועוד 2.5. תוצא לי כאילו רבע. תחלצו לי בבקשה את VOUT. רגע. 5.6 חלקי רבע. לא, לא חלקי. 5.6 כפול 2. כפול 4. רגע. עוד היום. למה כפול 4? 2.5 חלקי 10, כמה זה? 2.5 חלקי 10. 1.4. לא רואה, מה אתה דפק? 1.4. 1.5. 1.4. 4 כפול 5.6? למה 4 שם? תחשבו, נו, יהיו לימודים ארוך. זה 4. 22.4. עכשיו בשביל לחלק את הוויה עוד מה אתה עושה? מכפיל ב-4. בסדר חבר'ה? אז קיבלנו בקצה אחד שוויה עוד שווה 22.4. בואנה, זה הגבר גדול מאוד. מ-5.6 עכשיו אני אקבל מתח מיוצב של 22.4. כן. כשאנחנו עושים פוטנציאל כמו שעשית, ש... אמרת שמה שיוצא לנו מהדיודת זנר נכנס לנו בנקודה שם לנגדים. אז אני לא מתייחס להגבר? כאילו בפוטנציאל לא מתייחסים להגבר? שמו לך בעצם את המגבר שרת בתור חוצץ. באפר. מה ההגבר שלו? אחד. בסדר? לא, בעצם זה שכבר בניתוח כתבתי 5.6 מובן מאליו שהוא חוצץ. השאלה אם במגבר, שיהיה כאילו מגבר רגיל, אני בפוטנציאל אני צריך להתחשב בו. מה זאת אומרת מגבר רגיל? לא הבנתי. מגבר שמגביר לי פי 2. אז בסדר, זה יגבור פי 2. אוקיי? עכשיו, בואו נמשיך למצב A, שאני מעלה את זה למעלה. נעשה איזה גיליון נוסף. עכשיו אני צריך לעשות את זה שתי הנגדים בטור. יש לי את R3, יש לי את RP, יש לי את R2, אוקיי? עכשיו, מה אמרו לי? אמרו לי, אם הזחלנו למעלה בנקודה A, אוקיי, הזחלן פה, כאן זה ה-5.6. כן. עכשיו רגע, בואו נכתוב את הנתונים. עוד פעם זה 2.5 קילו. 5. זה 5 קילו. 2.5. זה 2.5 קילו, ופה זה VR. אותו הפואנטה בדיוק, גם כאן נעשה את אותו מחלק מתח, אוקיי? אז יוצא לי VZ שווה ל-VOUT. למעלה את מי אני אשים? RP ועוד R3, כי היא מכאן עד לאדמה. אז זה RP ועוד R3, RP ועוד R3 ועוד R2. זה כמובן 5.6, VOUT לא ידוע. זה 7.5. כאן זה כבר יוצא חשבון 10. אוקיי, חלצו לי בבקשה את VOUT. איך? 1.? 7.. אבל זה לא משנה. 7.466 וולט. אוקיי, מה קיבלנו בעצם פה? את ה-VOUT מינימום. אז עכשיו אנחנו רוצים לסכם את התשובה. VOUT יכול לנוע, מקודם כמה צענו?